כן? יהי רצון. רגע, בעל החלקה. תעשה ככה מספרים. מתי אמור להיות ערבית? אין זמן הרבה. ומה אם... ואחר כך? אולי אחרי השיעור. אחרי השיעור, בטח שיהיה. לא אכפת לי. כמה אני יכול למשוך? עד שהרב גדעון יבוא. מדרב גדעון ממשה? כן. בסדר. עזרנו משם אדוני, עשה שמיים וארץ, וינם אדוני לא עלינו. ומעשה ידינו כהנו עלינו, ומעשינו כהנו. ברשות אחי אהוביי, בהמשך לשיעור הקבוע שלנו, ויהיה הכל נחת רוח ליוצרנו. אהרון, כוס קפה, קטן. המשנה השנייה של מסכת ברכות. ממתי קוראים לשמע בשחרית? משהכיר בין תכלת ללבה. פה אנחנו נוכל לגוע ולדבר מיד בעניין של תפילה של שחרית, של הנס, הזמן של הנס, ועוד שיטות גם בהלכה בזה. תניה, רבי מאיר אומר, משהכיר בין זאב לכלב. כלומר, מזמן שאדם יכול להתחיל להבחין בין זאב לכלב. היום יש לנו חשמל. מי שבא חשמל, השתבשו הרבה דברים בעולם. מצד אחד, יש לזה מעלה. מצד שני, הזמנים השתבשו. העולם היה רגיל, מקדמת דנה, ברגע שיורד הלילה, זהו, ישנים. אם עכשיו נהיה חושר בשש, אז בשבע, שמונה, כבר כל העולם ישן. אם תלך בשמונה ברחוב, תשמע רק רקע של נחירות. מקסימום, כאילו, לא... הכל דומם. היום תלך בשתיים בלילה, כמו עשר בבוקר. יש לך פקקים ותנועה, ויש לך רכבות 24 שעות, ויש לך אוטובוסים, ויש לך תחבורה וכלי רכב, ופקקים בשתיים בלילה גם. היום הכל מצוי. אבל לקראת הבוקר, לפני שמגיע עלות השחר, יש זמן של חושך, חושך, חושך. זה נקרא בלשון הזוהר הקדוש, קדרותא דצפרא. כלומר, החלק הכי קודר של של הלילה. ואחר כך, אחרי השלב של קדרותא דצפרא, מפציע עלות השחר. ואז מתחיל לאט לאט להאיר. ברגעים האלה שמתחיל טיפה להאיר, אז מי שנמצא עם חשמל, הוא לא מבין את זה. צריך, היום בשביל להבין את זה, צריך ללכת למזרח הרחוק. או למקומות קיצוניים בעולם שאין שם חשמל, ואז להבין את זה. איך חיים בתקופת הנרות, שהיו מאירים לאור הנר, גם ככה היו מתנהלים. היום זה קשה אפילו לחשוב על זה. הם גם, כשאדם לא מדליק חשמל, היום יש תאורת רחוב, יש פנסי רחוב, יש עמודים, יש תאורה מהבניינים ממול, מהבתים ממול, מסביב. אין דבר כזה, אזור שכולו אפל, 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 נדיר מאוד. אולי בחורף עם איזה ברק שתפס באיזה עמוד, איזה משהו. אבל בסתמה כמעט, כמעט לא מצוי אזור שכולו אפל לגמרי. אז זה פחות פרקטי, פחות מצוי הדברים האלו. אבל לפחות ביחס אליהם, כן. אז דעה ראשונה, משקר בין זאב לכלב. הם דומים מאוד, הבדלים דקים מאוד ביניהם. רבי עקיבא אומר, בן החמור לארור. ערור זה חמור הבר, כך הביא רש"י. אחרים אומרים, שירה את חברו, רגיל עמו קצת רחוק ארבע עמוד ויקירנו. אמר רבון הלכה כאחרים. אמר רבי אלה תפילין כאחרים, נהיה הנחת תפילין. ניתן להניח כבר משעה שרואה את חברו. אבל קריאת שמע, יש להמתין יותר ולקרותה כוותיקין. אמר רבי יוחנן, ותיקין גמורים אותם, הנצח חמה. יש מעלה גדולה להתפלל עם הנצח חמה. במושגים שלנו היום, 7-8 דקות אחרי עלות השחר אפשר כבר להתחילה להניח תפילין. צורך העניין, אם נניח שעלות השחר ב-4:15, נגיד 4:20, אז 4:30 אפשר להתחילה כבר להיות עם תפילין. זה מוקדם מאוד. היום בשעון של הקיץ, תודה רבה, זה מוקדם מאוד. גם לפועלים זה מאוד מוקדם. זה מוקדם, אבל זה טוב. גם בזה מצאנו כמה דעות. רבי עובדיה עליו השלום, נקת שנץ זה על השנייה. נגיד 5:43:40. אבא נהג ככה הרבה שנים, אבל לפני 15 שנים בערך,
מועקר את המנהג הזה מישיבה. ולמה? אבא ראה שהרבה אנשים לחוצים על השנייה של הנץ, כי לכל העולם עומד על השנייה הזאת, ומבטלים כוונה של קריאת שמע במרוצה, שמות הקודש במרוצה, בחטף, מדלגים על ימין ועל השמאל. זה נהיה כמו איזה קבלנות. יכולים להתפעל 40 דקות בנחת, פתאום החזן קולט מאוחר, פתאום כאילו בלע איזה ספידומטר, מלחמת חורמה. וכאילו מי שלא עמד בדיוק באותה שנייה אחת, זה שלום חייב מיטה. הוא היה קורא לזה בהלצה, עובדי חמה. והיה אפילו יורד על זה. ומאז שינה שיטה, גם בישיבה. אני זוכר, היה יום שפשוט שבר את הלוח של הנץ. היה כמה אנשים שבאו מחוץ לארץ, שהיו תקועים עוד על הסליל הקודם. פשוט עקר את זה. והאמת, שהוא היה לכתחילה עושה 7, 8, 10, 12, 15, לפעמים גם ראיתי 18 דקות לפני הנץ, לכתחילה. ובאמת, על מה הוא שמח? אז קודם כל יש בן איש חי. הבן איש חי, הבאתי את זה בעזרת השם בחלק א' של חלב הארץ, בפרק א', בענף ד', זמן התפילה בהנץ החמה. שם הבאתי את זה במיטב הארץ באריכות. אז בן איש חי, שהיה מסתפק בהרבה עניינים בהלכה, היה מרצה אותם לידידו, רבו וחברו, רבי אליהו מאני. רבי אליהו מאני היה רב חבר של בן איש חי, ובן איש חי היה הרבה מתייעץ איתו בהלכה. רבי אליהו מאני בראשיתו היה מבבל, מבגדד, ואז הוא עלה לארץ ישראל וכיהן בפועל רב של חברון דאז. חברון הייתה אחת מהערים המרכזיים של ערי התורה ויהדות. ערים שיהיה בהם הרבה תורה וקדושה והמון תמיד החכמים. יהודים קדושים שומרי תורה בגדול גדול. שם וירושלים זה היו שתי המרכזים הגדולים בתקופה ההיא. תקופות שקודם היה ירושלים וצפת. בתקופה ההיא היה חברון וירושלים. ואז כתב לו אודות זמן התפילה בהנץ, ואז השיב לו הרב שבכל, יש כאן חלב הארץ א', אני אשמח. זה הישן, אוקיי. הלוואי ויקנת חדש, יש הרבה תוספות. ואז הוא השיב לו שבכל ארץ ישראל, בכל ירושלים, סליחה, נדייק בלשון הנה, הנה, זה לשון התשובה של רבי אליהו מאני, שכותב לבן איש חי, מתוך ספרו שו"ת נדבי אליהו, מנהגי קודש בית יעקב, המוטף, וגם מכתב מאליהו, כתב יד. זה לשונו. מה ששאלת, הוא עכשיו מחזיר לבן איש חי. איזה זמן הנץ החמה, שהוא זמן התפילה, כמו שכתב מרן באור החיים סימן פ"ט, די ידידי, עיין ברמב״ם, פרק א' מלכות קריאת שמע לחייב ד', שזמן הנץ החמה הוא שעה אחת קודם שנראית על הארץ. כלומר, זה כבר לא מה שאנחנו היום רצים, שעה אחת קודם. והביאו הרמ"ז ז"ל בשולחן ערוך סימן חן, נ"ח. והרמ"ז ז"ל הביאו הרב בית דוד, רבי דוד בסימן ל"ו. ואחר שאינו של הרב בית דוד ראתה דברי מרן בכסף משנה ובבית יוסף בסימן חן, סעיף א', שהגיע איסור שעה, כלומר הוא לא עשה שעה, לאיסור שעה, עשירית שעה, שעה זה 60 דקות, 6 דקות. לא נראה לו להגיע. וכן נראה דעת הרב חידה בהגעותיו על הזוהר וכו' וכו', אני מדלג קצת. ורוב הציבור בירושלים, תיבנה ותיכונן, מתפללים התפילה עם עלות השחר. שמעתם? כמו שכתב הרב בית דוד ז"ל,
כמו שיטת בית דוד, שזה למעשה ההבנה שלו בדברי הרמב״ם, לשון הרמב״ם, מה זה הנץ? שעה קודם, הנץ שלנו. אז אם אנחנו עומדים ב-20 ל-6, אנחנו עומדים ב-20 ל-5. זה מסתדר טוב, כי אם אתה מדבר שעה זה בסדר. אמנם יש מדקדקים שאינם מתפעלים, כי אם יציאת השמש ממש, כמו השיטה של רבי עובדיה, כמו שכתב דברי יוסף, ואז הוא ממשיך, קצת מתפלפל בזה, ואז הוא ממשיך, ולכן אני נוהג לשער שתתחיל העמידה 6 דקות קודם זריחת השמש, כמו שכתב מרן בבית יוסף. ואז הוא ממשיך עוד קצת, מתפלפל וכו'. ומה, זה עוד הערה קטנה, שגם פרקטית, שיש מקומות אז שהם בירושלים, שהראה שהם הזדרזו קצת, והגיעו תהילות לאל עליון, ומוצאים רגע, יש עוד 3 דקות לנץ, עומדים ככה בתהילים. כלומר, זה לא טוב. למה? נראה כי מי שעובד, עובד, עומד לשמש. אבא גם נזהר בזה, וגם מי שיודע, בכתבי המקובלים, נזהרים בדבר הזה מאוד. גם לא. דעת רבי עובדיה, נץ, זה שתחילת יציאת גלגל חמה. רב מזוז, גאון רבי מאיר, ראש הישיבה, שכיסר רחמים יזכר לטוב, סבר 7 דקות אחרי. אז זה סוף עלות גלגל חמה. יש כמה מהאחרונים שכתבו, משאיר פני המזרח. זה חצי שעה לפני. מדי יש אור בחוץ, 5 שעה לפני. אני ראיתי לידידי וחביבי, אבא של גיסי, רב מרדכי יצחקי, שהוא גם תלמיד חכם, גם מקובל, גם ידיו רב לו בהלכה וקבלה, הרב של מושב פורת, אבל בפועל הוא רב של כל אזור השרון. שם אצלם, בכל האזור שלהם, כולם מתפללים, כל המושבים, הם מתפעלים כל השנה, גם בשבת, 5 שעה קודם, עיר פני המזרח. יצא לי כמה פעמים מתפעלת המשחרית, שעיר פני המזרח. לכן מי שרוצה להקל, בפרט במקום צורך, לכתחילה יכול להקל. אתן לכם נפקא מינה. היום בקיץ זה שונה, בחורף יש ימים מאוד לחוצים. בפרט כאלו שממהרים לעבודה שלהם. ותום שמרים לעבודה שלהם גם את הסבב של הילדים היקרים שיחיו, לשים יד בבית, לארגן אותם, לקחת אותם, להוציא אותם, לפזר אותם במוסדות חינוך. דברים שלוקחים זמן, בזמן לחוץ. אתה יכול להתפעל במניין פועלים ולהיות בנחת, ביישוב הדעת. להתפעל בנחת ובמתון, ובלחץ ממש על הנץ. ושואלים אותני לכתחילה, מורה, להתפעל במניין פועלים בנחת. כדאי הוא בדוד, ועוד הרבה כמו, לסמוך עליהם לכתחילה. או למשל, אדם שממהר לנסיעה. אתה יכול להגיד להתפלל בנסיעה, בלחץ. אתה יכול להתפלל שמה. אתה יכול להתפלל בנחת יותר שווה. צריך לקחת בחשבון שבתפילה יש 1,000 פעם שם השם ברוך הוא. חלילה טיפה לחץ ועסך הדעת לא תישא שם עכשיו זה דאורייתא. כל הנץ זה גם לא דרבנן. לא תישא שם עכשיו זה דאורייתא, ויש כאן כמה דאורייתא. וצריך להיזהר בה. וצריך להתרכז בזה. לא ראיתי אף פעם מעודי שאבא שלי, הגאון רבי יורם מיכאל, זכר צדיק לברכה, עשה מזה עניין. תמיד היינו מתפללים בנץ, וגם היה קצת לפני, כמה דקות אחרי, הכל היה בנחת. כשהיה חזן קצת לחוץ, אני זוכר, הוא מצא את ההזדמנות הראשונה והעביר אותו. למה? כי אני יודע שזה לא ניחא קמיה שמיא. אני גם באופן אישי, שכתבנו בזה גם דנו איתו הרבה בהלכה בנושא הזה. וכך הייתה דעתו. הוא לא יצא בריש גלי, זו החוצצת שלא לחלוק על רבי עובדיה בריש גלי, בשום כבודו, אבל דעתו לא הייתה ככה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. דווקא מינה שלא צריך להיכנס לפינות ולוויכוח בנושאים האלו.
קחו בחשבון, דברי הגמרא, איזו היא עבודה שבלב, הווה אומר זו תפילה. עבודה שבלב, צריכה להיות כל הלב בפנים. אם התפילה נהיית מלחמה ותחרות של זמן ושעון, זו לא עבודה שבלב. זה משהו אחר. תפילה זה חבל ההתקשרות שלנו בבורא יתברך. ואסור לפספס את הרגעים הקדושים האלו. ולכן אשרי אדם שזהיר בתפילה. גם. מעניין לעניין באותו עניין. נשאלתי בדבר הזה. אדם צריך לצאת לרגל כמה עניינים שמותר בהלכה. לא על כל דבר מותר לצאת לחוץ לארץ, אבל לרגל כמה עניינים צריך לצאת לחוץ לארץ. והטיסה שלו, נשאלתי ביום שישי האחרון, עכשיו. הטיסה בחמש וחצי בבוקר. הוא בא בשאלה, האם נתפלל במניין פועלים בבית כנסת של נתב"ג, לפני עלייה למטוס, בלחץ, או להתפלל בנחת במטוס. כלומר, זה אומר להתפלל בנחת, אבל יחידי, או להתפלל בלחץ ובמניין פועלים. אז יש כאן הרבה צדדים. מצד אחד צריך לדעת שהתפילה במניין היא חשובה מאוד. ואסור לבטל תפילה במניין סתם אם לא צורך גדול. אלא שלמשל במטוס יש מגבלות ספציפיות שונות. למשל יש חוקים במטוס. זה לא רכב, מתי אתה רוצה תעלה תניע הטיסה. במטוס יש חוקים, חצי שעה, 40 דקות לפני המראה, עלייה למטוס. נגיד בביזנס עוזרים רבע שעה לפני, אבל חייב להיות מוכן לפני. יש תור בעלייה למטוס, יש ביקורות מסוימות. גם שעבר את רוב הביקורות, הביקורות האחרונה, עוברים רק בעלייה למטוס. זה בערך 40 דקות לפני. והדברים האלו יוצרים מציאות של לחץ גדול בזמן. מלבד גם שהתנועה, הניידות מהבית הכנסת של השדה למטוס, זה עוד איזה רבע שעה הליכה. זה קצוות, זה מרחקים. אחרי אני אמרתי לו, אם יש מצב שרק ישמע דברים שבקדושה כמו קדישים, קדושה, ברוך הוא, רבי כנסת, זה מצוין, בעיקר התפילה יעשה אותה בנחת. למרות שאם ירצה לסמוך, כמו שדעת הרבה פוסקים, שיתפלל בדילוג, שיעשה עיקר קריאת שמע ועמידה דאורייתא, לא דאורייתא, קריאת שמע דאורייתא. יעשה קריאת שמע ועמידה בבית כנסת עם המניין, והשאר יעשה אחר כך השלמות. אבא לא הייתה דעתו בזה. אבא סבר שתפילה עדיף לרוץ לסדר העולמות מבלי דילוג. אבא לשיטתו היה עדיף תפילת יחיד. אבל מההתחלה, בלי לדלג מילה אחת, אשר תפילה בציבור עם דילוגים. אחת לדילוג לא נורא, אבל שזה נהיה אורך קבע, דרך קבע, זה לא טוב. כשאני אומר תפילת יחיד, זה לא הכוונה להתיר עכשיו להתפלל בבית. זה בכלל לא הכוונה. אדם בא לבית כנסת, עכשיו מה גם שהיום השתחרר הצמצום הזה. ברוב המקומות יש הרבה מעניינים. אז לא תפסת המניין הראשון, תפוס מניין השני. ולא בכנסת א', תפוס מניין ב', ומניין ג', ומניין ד', ומניין ס' גם. יש היום הרבה בתי כנסת מניינים רבים. רק החוכמה שאדם יהיה חכם, איך להגיע לקריאת שמע ועמידה בנחת עם הציבור. עוד מציאות שמצויה, יש בית הכנסת שהחזנים לחוצים מאוד, מהירים מאוד. או יש כאלה שהחזנים ממוצע, אבל שהשפה שלו, הקריאה שלו איטית יותר, כבדה יותר. גם אלו, אנחנו נאמר להם, תתחיל תפילה, אתה יודע שמתחילים תפילה, נגיד ב-10:50, בשביל לעמוד, נגיד ב-20:06, אז אתה יודע שזה לא מספיק לך הזמן, אז 50 דקות מפתח אליהו, 40 דקות, לא מספיק לך, תקדים עוד 10 דקות. אני זוכר בדידיה ועובדה, הרבה שנים, שהייתי עם אבא עליו השלום, מתפלל איתו, ובדרך כלל הייתי קצת יותר נוטה להאריך בכמה דברים, תאמץ בהם קצת יותר, מעט, לא יודע לכוון הרבה, אבל מעט שניסיתי, מעט של מעט, והיה לחוץ לי הרבה פעמים לציבור, מראש,
הייתי עושה הכל ביחיד. מה זה ביחיד? קורבנות לבד בקצב שלי. הייתי עושה פסוקת זמרה, גם יוצר הייתי עושה לבד. והעדפתי לעשות קדושה של יוצר ביחיד, אבל להרוויח גאל ישראל עם הציבור. וזה הרבה יותר חשוב. ובתהילות לעליון, להיפגש, בקריאת שמע דאורייתא, מי שמכוון בקריאת שמע, יכול לקחת לו זמן ממושך מאוד, זה לא דקה. אהבת עולם, כל מקרה לגופו, כל עניין לגופו. אבל כן, נהגתי בזה מעצמי. הייתי בקצב שלי, שהם היו ברוך שאמר, אני הייתי קורא באמצע ברכות קריאת שמע, והייתי מתאמץ לתפוס אותם בתהילות, להיות ביחד בתהילות. עם כל זה למה? כי לפעמים יש יותר עומק, פחות עומק, יותר כוונות, פחות. מעיקר כאן זה כוונת הלב. גם לזכור שתפילה זה לא תחרות, לא עם השעון, ולא עם החזן, ולא עם הגבאי. בספר תניא הקדוש כתב תוכחה מגולה, באיגרות. בתניא יש 5 חלקים. חלק הראשון ליקוטי אמרים, אבל בהמשך יש חלק שנקרא איגרות הקודש. יש איגרת שכתב תוכחה גדולה לאותם בתי כנסת שהחזנים לחוצים ומתפעלים מהר מאוד וממש בלי רחמים. מהאלו צריכים להעביר אותם. חזן חייב להיות מתון ומיושב. לא צריך להיות מסיק, אבל צריך להיות בטעם הטוב. גם הבעיה תמיד שאומר את זה, הם מזכירות נקודה שיש מקומות שאנשים לחוצים הרבה. לכן, מחזן בטעות העריך את זה 20 שניות בעמידה, מיד איזה 20 שניים צרודים, וככה תשמע, כל אחד נתקר לסטארטר, כמו הם עושים חטא גדול. זה לא טוב. תיקחו בחשבון, מה שאדם מתעכב בבית כנסת, חוסך עיכוב במקומות אחרים, מהפקקים, ועוד כל מיני צער וכישלונות אחרים. אז לא צריך ליזום מראש כל מיני עיכובים. אפשר שיהיה קצב מסודר ואחיד ונוח שמתאים לרוב הקהל שמתפלל ויתן בכל מציאות בזמנה. ולכן גם אם קורה זה עיכוב, מצווה להיות סבלנים ולדעת שזה עניין גדול מכוון מאוד משמיים. מלבד הכל יש מעלה גדולה ויתרה לאותם שיודעים את הזמן ופשוט מתחילים מוקדם. בשביל זה גם צריך להיות מנוהל נכון. זה מתחיל בשנה מוקדמת, מתחיל בקימה מוקדמת, בהשכמה מוקדמת. כשהיינו בחורים צעירים, חברות עם אבא במשך היום, ואנחנו גם חברות בלילה, באשמורת. ואני זוכר אחד הבקרים שלמדנו, מוקדם מאוד למדנו בבית. התחיל איתנו בפנימיות, התחיל איתנו בבית. איתי. ואני זוכר שהוא הביא לי מכמה מהמקובלים ששעה אחת של לימוד תורה באשמורת הבוקר בשעות שמחצות הלילה עד עולות השחר שקולה כמו 15,000 שעות של יום. כמה שנים אדם ילמד ביום, מאוד לא מגיע לשעה אחת מעלה של לימוד בלילה. זה לא ממעט בכבוד היום, זה משבח ומגדל ומפאר בכבוד הלילה. לכן יש אדם שלא מפספס את הזמן הזה. אבותינו גם שהיו חוצים לפרנסה שלהם מאוד, והם מתאמצים מאוד על ההשכבה המוקדמת, 1-2 בלילה היו כבר על הרגליים, מקווה, עבודת השם, תיקון חצות, ואז היה להם סדר לימוד יפה עד התפילה בהתמדה. זכור לו טובה בעלה ושלום, כל מה שהם הגיע בשעות קטנות של הלילה. הם מגיע לפעמים עייף, כמו רב הבן אדם. לפעמים לא היה כוח להזיז עבר, להזיז יד. לא אחת הם מגיע עד הבית, פתח את הדלת ונרדם. לפעמים מוציא רגל ונרדם. ככה שעה, שעתיים. רגל בתוך האוטו, רגל בחוץ. ומנסים להעיר אותו. היה אסור לגוע בו אז. למה? היה אמר לו כמה פעמים. לי הוא אמר ככה כמה פעמים. אני עובד את השם בכל הרמה, חברים. 100% מהכוחות. משתדל להשאיר 1%, 2% ו-3% לחשבן את הדרך מהכיסא באוטו למיטה בבית. וכמה זה מיטה? 30-40 דקות, שעה, שעתיים בלילה. לא תגיד כמו שישנים 6 שעות. מה שאתם לא ישנים צהריים עושה בלילה וזה, מסתפק בזה. מה לפעמים אני מפספס קצת וגם 2-3% זה עלו. נגמרים, זו. מה אסור לגוע בי, ככה.
הוא היה ככה, מתעורר פתאום, הוא הגיע שלוש, שלוש ורבע, יאללה מול הנק, סע, יאללה. זהו, כאילו היה בבית עכשיו, סע לפה לישיבה, נכנס, יש לו מקווה טובל, נכנס לבית מדרש, זהו. היה פותח בעצמו את בית המדרש. לא יומן איזה עבודת השם, היית רואה אותו איך הוא מדדה. רק היה טובל, זהו. אצלנו מתחלפת יממה, שינה ליישר את הגב על איזה מזרון, אז לא, אין שם משחקים, שם דיבורים, שם כלום. מתחלפת יממה, טבילה במקווה, כמה כוונות, כמה ייחודים, יאללה. יום חדש. עלו איזה שעתיים לפני התפילה של ייחודים, של תפילות, של לימוד תורה, של כוונות. כמה סדרים חשובים שלו. אחר כך התפילה, שיעור, ויאללה, עוד יום. היית מדבר איתו, שאלו שאלות, לפעמים שאלות בראייה, לפעמים שאלות שצריך הרבה הרבה כוח. ובלי עין הרבה מפורט יוסף. למה זה? עבודת השם בוהקת מאוד. כשזה בא מהלב, זה דבר גדול מאוד. תניא נמי אחי, ותיקין, רש"י ותיקין, רש"י מעניין מאוד. ותיקין, אי גומרים אותה עם הנצח המה. ותיקין אומר רש"י, אנשים ענבים מחבבים מצוות. זה בא להפוקה מאלו שמתפעלים בשמונה. זה גם טוב, אבל זה לא שבח. שבח של יהודי יהיה תמיד מוקדם. מוקדם, מוקדם, מוקדם. כמה שאתם יזכה להקדים, זה דבר מבורך. לפעמים בחופש, אדם נוטה להאריך בשינה. יש גם קצת מדרכי הבריאות אחת למעט להאריך. ככה בסתם אל תאהב שינה מפתי ורש. ריבוי השינה כבר כתבנו עליו, דיברנו על אותיו בפרק ב' של חלב הארץ. מסוגל לדברים קשים. ריבוי השינה עלול להוליד חולים רבים ורעים בגוף ובנפש. גם מזיק להרבה דברים. מיעוט השינה, מדי למעט בשינה, זה גם מסוכן. זה גם מסוכן. אבל צריך לדעת את כמות זמן ממוצע של האדם ועל פיה להתנהל. אבל עם כל זה, עם כל זה, גם בהם שאדם קצת נוטה להאריך, אשריו אם נזכה, לקום, יתפעל מוקדם בזמן, ואחרי שיתפעל בזמן, בעזרת השם יתברך, קדוש ברוך הוא עמו ובעזרו, ואז יחזור ישן גם עד הצהריים. מלבד נקודה אחרת, של עניין של קריאת שמע בעונתה, שבזוהר הקדוש העריך הרבה בחומרת אדם שמפסיד זמן קריאת שמע בעונתה. כתבנו בזה בעזרת השם בחלב הארץ פרק א' ענף ג' בסעיף ח'. ושימו לב לדברים האמורים כאן, זה כלשוננו שכתבנו בעניותינו לפני כמו 10 שנים בחלב הארץ. הנה כשאדם ישן, שימו לב מה זה, אדם ישן בלילה, זה נשמתו מסתלקת מגופו. תחת קדושת הנשמה, מתלבשים בתוך רמ"ח איבריו, רמ"ח איברי הקליפה. ואחר שנתעורר האדם משנתו, אפילו שיעסוק בתורה ובמצוות, אין הקליפה יוצאת מרמ"ח איבריו, עד שיקרא קריאת שמע שיש ברמ"ח תיבות. לפי שיש בקריאת שמע סגולה, שכל תיבה שהוא קורא, מפנה טומאה מעבר אחד מרמ"ח איבריו. פירוש, אדם ישן בלילה, עיקר הנשמה מסתלקת. אבל לא לגמרי, כי בר מינים לגמרי, אז חסר שלום של בסדר עליון. אבל נשאר איזה חלק, קוראים לזה קיסטה דחיותה, חלק שנשמר במניעת המערכת ומשמר אותה. והנה, בבוקר שאדם מתעורר, אז רגע, כשאדם ישן, עיקר הנשמה מסתלק, נשאר מעט חיות. ואז מתלבשים כל רמ"ח איברים, במקום הנשמה שהייתה מלובשת ברמה חברים לחיות אותם, מתלבשת הסדרה אחרה. הסדרה אחרה, פירוש בארמית צד אחר, כלומר ההפך של הקדושה, צד של הטומאה. הנשמה חוזרת בבוקר, אז מפני קדושת הנשמה, מסתלקים מיד לאיפה לקצוות של הגוף. לכן תקנו לנו נטילת ידיים. נטילת ידיים לסירוגין, 6 פעמים, 3, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, דעת הרבנו הרי 3 בדווקא, הגר"א כתב גם 4, לטהר את המים,
הלכה מספיק שלוש, ואז עיקר רוח רעה מסתלקת. אבל במקום זה שהיא מסתלקת, אומר הזוהר הקדוש, נשאר קצת רושם. טעם, כמו להבדיל, תיקח בקבוק של קולה, גמרת לשתות קולה, תמלא אותו ישר מים מהברז. זה מים, אבל יש טעם לוואי קצת. ככה, נשאר קצת טעם לוואי שלהם. איך עושים להוציא את הטעם לוואי הזה מהרמ"ח איברים? בכוח קריאת שמע. כי קריאת שמע יש בה רמ"ח תיבות. רמ"ח תיבות של קריאת שמע מוציאים את הרמ"ח, רמ"ח איברים, מהקליפה שאחוזה בהם. מפריד את הקליפה שאחוזה בהם. ומכאן נלמד האדם כמה זהירות ושמירה רבה ומעולה צריך להיזהר שלא עבור על הזמן קריאת שמע. ורבותינו הפוסקים כתבו בזה דברים חריפים, בפרט על פי הזוהר הקדוש בלק, קפ"ו, ועוד, במיטב ארץ ערכנו הרבה במקורות. דברים מאוד עדין, וזה דברים מאוד מאוד קשים. חוץ מהכבוד שאדם כזה בנידוי למעלה כל אותו היום, ודברים מאוד מאוד עדינים, מאוד מאוד עדינים. ומי שיודע את הסוד הזה, מאוד מאוד נזהר בדבר הזה. לכן כמה שאתם יכולים תמיד להצמד לזמן, זה כדאי, ראוי ונכון. מעניין לעניין באותו עניין. דנו גם הפוסקים של זמננו. תקופות כמו עכשיו בקיץ, חצות הלילה, בסביבות רבע לאחד. הנץ, 5:45 נגיד, 5:40. 5:40 זה העמידה. צריך לפחות 5:45 לתת רגליים, מינימום. להספיק, להתארגן, תפילין, תחיל קורבנות בזמן. אדם שבא בשאלה, אני לא יכול להחזיק את שתיהם. אני לא יכול גם תיקון חצות בחצות, וגם עמידה בנץ, מה עדיף? תיקון חצות או נץ? זה מחלוקת גדולה בפוסקים. חכם בן ציון כתב שתיקון חצות עדיף. הרב צדקה, רב יהודה צדקה, אבא של חכם משה זכר לטוב, חכם יהודה זכר לצדיק לברכה כתב, דיבר מסק אחורה בישיבה, שנץ עדיף. והיה החכם, כך שמעתי מהגאון רבי יעקב יוסף, היה חכם יהודה צדקה אומר לתלמידים בישיבה, בהכל תשמעו לחכם בן ציון, חוץ מהדבר הזה. גם חכם מציין היה, אבל הכל שמעו לו חכם יהודה, חוץ מהדבר הזה לא תשמעו לו. הם מאוד אוהבים, אבל חלקו בדבר הזה. באמת יש סברות לכאן וסברות לכאן. אני כתבתי בחיל הארץ ט' שתיקון חצות עדיף. מה גם שיש צדדים עדיין לכאן ולכאן. ואם נבוא לפרק את העניין מיסודו, יש כאן עוד כמה פנים בדבר הזה. קודם כל, ממתי תחילת זמן תיקון חצות ועד מתי. ממתי זמן תיקון חצות? מנינו 4 דעות בפוסקים בחלב הארץ. עד מתי זמן תיקון חצות? 8 דעות. דעת המשנה ברורה, ממתי זמן תיקון חצות? 20 דקות קודם חצות, באופן שיגמור תיקון חצות בחצות. ואז יחבר את הדקות של חצות בלימוד תורה, וזו מעלה גדולה. וככה היה אבא עושה בשעת הדחה גם. דעת רבנו הרי שהוא מרא דשמיעתא, הוא זה שיזם את המושג תיקון חצות, הוא זה שחיבר את הנוסח, וליקט וסידור אותו לפי הבחינות למעלה. אז הוא כתב בחצות דווקא. אבל יש חידוש של האדמו"ר הזקן, בעל התניא בשולחן ערוך הרב, שעתיים קודם. אז ברמת עיקרון לא מורים, כן, אבל כשאני הייתי בחור בישיבה, שאלתי את אבא איך לקבוע את סדר היום. אז אני זוכר שישבנו על סדר היום, משעה מאוד מוקדמת בבוקר, לפני שחרית, איזה זמן ממושך, להספיק קצת ללמוד לפני התפילה, ועד 11 בלילה.
11 נגמר הסדר. אז הוא הורה לי ב-11, אני מתחיל מאוד מוקדם, היינו מתחילים. ב-11, מה שלא יהיה, זהו, לסיים. אז לעשות קריאת שמע על המיטה, ותיקון החצות, וללכת לישון. אז תנח בחורף, זה כבר מתחבר עם הזמן שמשנה ברורה. ובקיץ על מה לא לסמוך? על אדמור הזקן, בעלת העניין בשולחן ערוך. מה נפקא מינה עלינו? אדם נשוי, שיודע שיש זמן של העונה. עונה זה דאורייתא, זה כמו תפילין. תיקון חצות זה גם לא דרבנן, זה חומרה וחסידות. והוא רוצה עדיין לא לגרוע מעצמו. הוא לא יכול לחכות לרבע לאחד. שעה מאוחרת, במצבים כאלו להתחילה, עם הקריאת שמע, נגיד 11:15, יכול להבליע את זה. מקסימום, אז הוא קרא כמה מזמורי תהילים ומזמורי מנח. קצת גילת אחד וכמה פרקים מתהילים, לא קרה כלום. אבל אין לי כאן שום צד להפסיד משהו. יש דעה רביעית של היעבץ, שגם אם נוסח תיקון חצות עצמו לא אומר מצד שרבנו הרי מרד השמעת את ה... והוא זה שייסד את זה לפי סדר בחינת העליונות, אבל מכל מקום יכול לפחות, לכל הפחות, לפחות בשפה שלו, כמו שקפיץ קון לחשוב בשיחתו לפני השם. בוא נמשיך, נגמור את העניין. תן אל המחי ותיקין, אז מי זה ותיקין? שמע אנו ותנים, חביבים מצוות. מה הקשר אנו ותנים? ענווה, קודם כל מה זה ענווה? העולם טועה בהסבר המושג ענווה. אני לא אגיד מה העולם טועה, כי יש הרבה טעויות בזה. אני אגיד מה זה ענווה. ענווה אמיתית זה לדעת להיות מי שאתה באמת. אדם מודע לכישרונות שהשם נתן לו, ליכולות שלו, להישגים שלו. להיות מי שאתה באמת. אם פנחס היה אומר מה אני מה חיי, או אליהו בשעתו היה אומר מה אני מה חיי, או עוד כל מיני צדיקים שעמדו בכל מיני סיטואציות משך הדורות, לא היה אף אחד היום בר מינן. אחר כך. זה השאלה אבל. אחר כך. איך אתה מגלה את זה? אחר כך. ענווה אמיתית זה לדעת מי אתה ולנהוג כמו שאתה באמת. ועל כגונדה לא המארץ חסיד. ככל שאדם מתמלא בידיעת התורה וכוונה תורה לשמה, הוא יעמוד במקום אחר. אנשים ענוותנים, ותיקין הרש"י קורא את האנשים ענוותנים, למה? יש להם מידת ההכנעה הגדולה יש להם. ההכנעה הזאת ממשיכה כל הזמן קבלת עול. אנשים בעלי הכנעה, יש להם תמיד קבלת עול. הקבלת עול הזאת הופכת אותם להיות כלי קודש, לשרת בקודש. כלי קודש, לשרת בקודש. וגם שהוא בא מאוחר, לא משנה איזה זמן, אתה תראו אותו בזמן. אני רואה את זה בבית כנסת אצלנו. יש כמה יהודים מאוד מיוחדים, לא משנה, גם זקנים, מ-60. יש לנו זקן, מזמן עבר גיל 80, השם ישתנו אריכות ימים. אתה יודע, כל בוקר, יש רק קבועה דלת נפתחת, אתה יודע, זה פלוני, זה אלמוני, זה פלמוני. תגיד מתי הוא ישן, מתי הגיע, מתי חזר, זה לא מעניין אף אחד. זה תוצאה של הענווה האמיתית. מצד ההכנעה שבה. אז ותיקין גומרו אותם על נצח המה כדי לסמור גאולה לתפילה, ונמצא מתפלל ביום. בכל מקום גם אדם שיקדים קצת לפני כן, כמו שאמרנו מקודם, יכול, זו מצווה גדולה. העיקר שיהיה דעתו לשמיים, והעיקר שיהיה מרוכז בזה. והכי חשוב, כמו שאמרתי, להיות מסודר. תפילת שחרית לפי סדר העולמות. מתחילים קורבנות בעולם העשייה. אחר כך עולם היצירה, אחר כך עולם הבריאה, אחר כך הצילות. בין עולם לעולם יש לנו קדיש. קדיש הוא כמו חדר מדרגות.
חדר מדרגות, שמחבר אותנו מעשייה ליצירה, לכן חשוב מאוד להקפיד על הקדישים. על פי הקבלה, כמו שיש לכל מוצר חשמלי און אוף, הדלקה, כיבוי, יש גם בנשמה של האדם מבחינה כזאת. אדם ישן בלילה, אז הנשמה מסתלקת. יש לו נפש רוח הנשמה. בחינה מכל אחד קצת זז. אדם מתעורר בבוקר, חוזר. אז איך הדברים מתנהלים? איך זה מאיר חזרה? אז בענייה של קדיש של הודו, חמש המינים הראשונים של אמן, אמן, יש מרבה, מברך ועלה של הודו, שמה זה הדלקה כיבוי, זה הדלקה של הנפש. אחר כך ברכו את השם הברוח של יוצר, זה רוח. נקדישך ונעריצך, קדוש קדוש, זה נשמה. לכן גם אדם מעריך בעמידה, טוב שהחזן מגיע לנקדישך, יעצור רגע, ויתה אוזן קשבת לחזן, ומצד שומע כעונה, יצא ידי חובה בפרט בין ברכה לברכה, הנה כשומע כעונה, וזה נכון לנהוג כך. אמר רבי זרע, מי יקרא שתפילת 18 זמנה מהנצחה, מה שנאמר, עיר ארוך חיים, שם לפני ריח דורדורים, כלומר תפילת שחרית, שהתפילה בכלל היא יראה, ככה הסביר רבנו יונה. במצוותה של התפילה בנצח חמה, עם השמש, לפני הריח, זו תפילת מנחה. קודם אור הירח, הכוונה בין הארבעים, אחרי הצהריים, שלפני שהשמש תשקע, בעוד השמש לא שקע. כך הסבירה שגם בשבת קופיות חד עמוד ב', שהתפילת מנחה מצוותה מדומה חמה, כך הסבירה שכאן, ועוד במפרשים. מכאן, המנהג למקובלים, הקדושים עליהם השלום, וגם שיבדו לחיים שיחיו, שמשתדלים להתפלל מנחה תמיד סמוך. להתפלל מנחה תמיד סמוך. אלא שאני ראיתי, ראיתי גם של צדיקים בעלי הסרגה שככה נוהגים, וגם ראיתי בכמה מקומות שהביאו את העניין, שיש סגולה, יותר על דרך הסגולה, על דרך הקבלה, יש עניין בזה, שישלים מנחה קודם השקיעה, וראיתי כמה מהצדיקים המקובלים שמקפידים, ומיד עם השקיעה מתחילים ערבית. ככה היה מורה הגאון המקובל רבי מרדכי שרעבי. למה? הוא היה אומר, ככה הייתי גם לידיד נפשנו עוז, אהוב ליבנו רבי בניהו שמואלי, גם הביא ככה בקדמה של רחובות הנער, של נער שלום, של הסידור. שהיה אומר שהיום הוא בחינת שם הוויה ברוך הוא, בלילה בחינת אדני, אז זמן בין השקיעה לצאת הכוכבים, זה חיבור ייחוד הוויה אדני. כמה מהמקובלים הביאו שתפילת הערבית עם השקיעה מסוגל למשוך מוחין לגדלות אל תוך הלילה. יש בזה מעלות גדולות. אבא אמר לנו שכמה שאדם מתפעל ערבית קרוב יותר לשקיעה, יותר טוב. למה? כי מחצות הלילה עד חצות היום התפשטות כוחות החסדים בעולם. אבל מחצות הלילה, החצות היום, החצות הלילה התגברות של הכוחות ההם, ומהשקיעה מתגברים ביותר כוח הקליפות. אז כמה שיותר קרוב לשקיעה יתחיל ערבית, יותר טוב ויותר קל שהתפילה תתקבל ברחמים וברצון. היה תקופה לא ארוכה אמנם, לא הרבה שנים, תקופה לא ארוכה, שבה יקפיד רק בערב שבת, בישיבה, להתחיל ערבית של שבת, עם השקיעה מיד. ובאותה תקופה אמר לנו כמה פעמים, להוסיף קדושה יתרה בחול. ושמח על זה, שמח את זה בכמה וכמה מקורות חשובים והתאמץ בזה. תקופה שהאירה מאוד יפה. נפקא מינה, מי שיוצא לאירוע. רבו שמחות, כי מכבדה יכבד ומצווה לכבד. אדם שיכול, כבר מהבוקר שלו, וככה את דרכו של אבא. משתדל, מהבוקר שפתח את העיניים, לדעת איפה השחרית, איפה המנחה, איפה הערבית שלי היום. זה מעלה גדולה.
גם מיסים לאירועים, לעניינים, יש ככה מיין הראשון מסודר, תהיה משוחרר. ואתה יוצא כבר למקום, לפעמים רחוק, מיין ביישוב הדעת וכובד ראש, כדי שהתפילה של האדם תמיד תתקבל ברחמים ורצון. תהיה לרצון תמיד עבודת סלמך. אדם שזוכה בזה, גם הוא בא מוכן לתפילה, שיש הכנת הנפש, תפילתו נשמעת ומתקבלת ברחמים וברצון. נעמוד כאן, נתחיל ערבית. הרב הגיע או עוד לא? יבדוקו אם הרב הגיע, ייכנס הרב ועשו ערבית אחת בתשע. אה? אם עכשיו ערבית כן. הרב הגיע? אה? עושה ערבית פה? בסדר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אם לא ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי יוחנן בן הקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכור את ספר חכמים בעלי התורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען עסקו נגד תורה וידיר את גדל ויתקדש מי רבה. ועל מה דברה הכירות אם נלך מרות עזר וקנה וקרא משיחי. וחי יחוד ממוחד וחי דוחו בסור מעגל הזמן קרים ואמן. יש מרבה מברך.